אני רוצה להגיד לאלה, זה חבר הקר שלנו, שיש שיר כפול, פשוט, משודש, ברובה. כשופר, מה זה כשופר? חף כפול, פי פשוט, שין משודש, שלוש קו שילוש, פי פשוט, רש ריבוע, נח, נח, נחמה, נחמה נאומן. וזה שיר גאולה. וזהו. הגיע הזמן הגאולה. הגיע הזמן הגאולה. לא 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 שתזכה בשמחה תמיד בעזרת השם, תזכה לשמוע את הניגון החדש הזה, זה שיר חדש, שיר חדש.